השנה הראשונה בחיי התינוק היא מכרעת להתפתחות תנועה תקינה, להתפתחות כישורים חברתיים ולהתפתחות יכולות תלמידה. המעקב אחרי שלבי ההתפתחות השונים מתוך מודעות וגירוי המערכות יאפשר זיהוי קשיים, תמיכה ועידוד להתפתחות בריאה ולמיצוי מלוא הפוטנציאל של התינוק. סדנת ליווי התפתחותי בטיפות מיועדת להורים המעוניינים להבין ולהכיר את שלבי ההתפתחות של ילדם. בסדנה תוכלו לקבל כלים שונים למעקב ועידוד תהליך ההתפתחות התקין, לשיפור יכולתו המוטורית ואיכות התנועה של ילדיכם. כמו כן תורמת הסדנה לבניית הקשר בין ההורה לילד. בכל מפגש נלמדים תרגילי תנועה, תרגילי יצירת קשר, תקשורת באמצעות צלילים ומוזיקה, מגע וגירוי של כל מערכות ההתפתחות, הקואורדינציה והתנועה של התינוק. סדנת ליווי התפתחותי בטיפות הינה בת דגשים המחולקים לפי שלבי התפתחות התינוק, משכיבה להתהפכות, מהתהפכות לזחילה וישיבה ומישיבה לעמידה והליכה. כל זאת באווירה אינטימית ונעימה, תוך תשומת לב והתאמת התרגילים לכל ילד וצרכיו. טיפות, הבית להורות ומשפחה, מזמין אתכם ליהנות, ללמוד ולהתפתח בכיף. לפרטים נוספים, אנא צרו קשר, וצוות טיפות ישמח לעמוד לרשותכם.